מי ששם עוקב יש לו ריז. שלום לך, גברת המורה. צר לי לבשר לך שנעוריי חולה במחלה ארורה, ולא יוכל להגיע היום לבית ספר. הדבר קרה בזמן שנעוריי הרים שבלול מהכביש, כדי שלא ידרוס אותו וולט, והשבלול המניאק עקץ אותו בזרת. מאז נעוריי רואה רק את הצבע הסגול, מדבר בצרפתית ושומע מהאף. כמו כן, יש לו נזלת, אז הוא לא שומע טוב. נעוריי ממש רצה לבוא היום ולהתחיל את השיעורי בית שהוא לגמרי עשה אותם, וכתב לך 1,000 עמודים של שיעורי בית, אבל רצה הגורל והשבלול עקץ. לכן אני מאשרת לו להישאר היום בבית ולשחק פיפה, כי הכניסו עכשיו את נבחרת ישראל וחבל לפספס. בברכה, אמא שלי.